שלום, שלום, שלום. שלום לך. תודה שבאת. תודה. טוב, ניגש לעניין במטותא. תחילת השנה האזרחית, כן, של שנת 1939, שנה קשה להיסטוריה האנושית, ולא רק קשה לאנושות, אלא גם קשה לחורחה לואיס בורכס. הוא נפצע בתחילת אותה שנה, פציעה בראשו, ובבית החולים הזדהם הפצע, כדרכו של פצע באמצע המאה ה-20. סבל עד כדי הרעלת דם, והיה כפסע בינו לבין המוות. ולמעשה החוויה הזו שלו בבית חולים, כן, כשהוא עובר את המסכת הנוראית הזו של הזדהמות של פצע בראש, ככה, אני זוכר את גיום אפולינר, גם עם התחבושת הזו על הראש, מלחמת העולם הראשונה, שגם כן, והפציעה הזו הפכה להיות בעצם, נקרא לזה, הבסיס לגן השבילים המתפצלים, אותו חיבור שלו שאחר כך הוא הוציא אותו לאור. מה בעצם, איך קשורה הפציעה הזו לכתיבתו של בורכס או לתפיסת עולמו? אתה מציין פה הרבה מאוד דברים ברגע אחד. למעשה התאריך היה חג המולד, 38. 38 היא גם השנה שאביו נפטר. כבר נפטר עיוור. זה מכניס אותנו כבר לתוך אחד הלייט מוטיבים של החיים של בורכס. אבל זו הייתה עלייה בחדר המדרגות שלהם בבית. וו נכנס לו למצח, והוא נפצע. בהתחלה זה היה נראה משהו מאוד מאוד קליל. פרפורים בין חיים למוות, ואז בעצם הוא מתחיל לשאול את עצמו את השאלות שהוא שאל את עצמו מאז שהוא היה בחור צעיר. האם בכלל, האם אי פעם אהיה סופר? כיוון שהוא לא כתב ספרות, כתב שירה, כתב מסות, אבל ספרות גרידא, ואני מצטטת את אמא שלו, גם זה לא היה עדיין ספרות, משום שהיה לי את הכבוד להכיר אותה. הרי שהוא שואל את השאלה הזאת, וכמובן הראייה הזאת מתחילה להיות קצת יותר פנטסטית בגלל אותה פציעה. אבל ללא ספק, הסיפור הנהדר שלו, דרום, לא היה נולד, אלא מתוך אותה פציעה ומאותה שהות בבית החולים, ובדרום הוא חוזר הביתה מבית החולים ורואה שוב את אחד האובססיות שלו, הסכינאים ברחוב, והוא רואה אותם הפעם באור אחר. אבל באמת אותה פציעה, כפי שאמרת, פציעה בשוגג, כן? שהיא הופכת להיות איזה מטמורפוזה ככה. רק נגיד שאולי זה לא שהאדם הזה, בורכס, כן, לא ידע, נקרא לזה חיסרון או סבל במובן האישי שלו, או איזשהו פחד כתוצאה מתנאים אובייקטיביים שיכולים להתרגש על האדם ולהפריע למהלך חייו. זאת אומרת, הוא לא היה צריך את הפציעה הזו כדי להיזכר שבעצם העולם, איך אומרים, העולם קשה דיו. אז אולי נתחיל לתאר אותו ככה, מערש לידתו, כן? 1899, כן, זה גם כמו ערב חג המולד 39, אז הוא גם כן נולד בערבה של סוף המאה. נולד במרכזה של בואנוס איירס. בגיל 2 הם עוברים לשכונה פלרמו, שהופכת להיות לחלק ממה שהם הזיכרונות של בורכס, ואותה אובססיה שרק כרגע הזכרתי, של סכינאים ודו-קרב ובריונים בפינות רחוב, שקיבלו את הצביון שלהם בכל מיני צורות, אם בשירים, במילונגות שהוא כותב, המילונגה האימא של הטנגו, בסיפורים שלו, ואפילו במסות, כן? זה חוזר על עצמו כל הזמן. אם כך פלרמו מאחד את האדם המבוגר שבו עם הילד שהוא היה, עם הפחדים שלו, ועם הריחות, ועם הטמפרטורות. ובתחילת המאה בארגנטינה, בואנוס איירס, מה יש לה להציע? בשנות ה-70 של המאה ה-19 זו עיר שנולדה בתוך שממה של הפמפה, כן? זאת אומרת, יש לנו 30 שנה, ואז ההגירה. הפמפה, הנופים האינסופיים, שהם חלק מתוך הדמיון האינסופי של בורכס, כן? אחד הדברים שאני תמיד מנסה לתת לאנשים לומר ולהבין זה שבורכס היה מאוד מאוד ארגנטינאי, למרות כל האשמות שנעשו כלפיו, שהוא אוניברסלי בלבד.
אז היה לו את בונוס איירס כמוטיב, הוא בעצם יוצר בפעם הראשונה מיתוס של בונוס איירס כעיר, עיר סיוט ברוב הסיפורים שלו, על הקפקא, אבל גם המרחבים העצומים, מרחבים אינסוף, שהם הפמפות של ארגנטינה, ובעצם בית המשפחה שלו, שהוא כ-20 קילומטרים דרומית לבונוס איירס, הבית באדרוגיה, שגם כן, גם המפוחים, הלבירינטים השונים וגם הבית של אדרוגיה, נכנסים לכל מיני סיפורים בשלבים השונים. הזכרת את בית המשפחה, אז בואו באמת נכיר את משפחתו. מי עם ההורים, מי מסתובב שם בבית. אז ככה, קודם כל, בקשר איתי לפחות, אני משוכנעת מה שיצא, זה כמובן מנת הדם היהודית, כן? זה מה שאיפשהו יצר את המכנה המשותף הראשוני. אבל יש לו את הבטנקור, החלק הצרפתי, יש לו את האסבדו, ספרדי-פורטוגזי, אמו, לאונור אסבדו דה בורכס, ויש לו את החלק שהוא באמת כבר מגדולי האומה הארגנטינאית, בעיקר משפחה של קולונלים, אנשי צבא, צאצאים, כך הוא, מצאצאים של חואן דה גראי, מייסדה של בונוס איירס, קבררה, מייסדו של קורדובה, זאת אומרת, אנשים מאוד מיוחסים שקשורים למלחמת העצמאות הארגנטינאית, הגירושים של הספרדים, וכמובן כיבוש האינדיאני. והזכרת את העניין היהודי וגם את העניין הפורטוגלי, אז אפשר באמת לאחד את שניהם במובן הזה, משום שבאמת ידוע שהרבה מאוד מהאצולה היהודית הפורטוגלית, צאצאי האנוסים וכולי, מצאה את עצמה אחר כך ביבשת אמריקה הדרומית. כן, בעיקר בברזיל, אבל לא כמובן לא בארגנטינה. אבל יש חלק שמגיע גם לבונוס איירס. ואת אומרת, והם ממש קשורים למלחמת האזרחים, במובן של יצירתה של ארגנטינה עצמאית. בהחלט, בהחלט. הסבא שלו, קולונל פרנסיסקו בורכס, שהיה בעצם הבעל של אותה פאני הסלאם, שהיא החלק האחר של ההיסטוריה של בורכס, הצד האנגלי. הצד האנגלי שגורם לכך שבעצם בורכס מתחיל את חייו כדו-לשוני, כן? והשפה הראשונה שהוא חי אותה באמת, היא השפה האנגלית, בגלל אותה סבתא אנגליה, האימא של האב. ובבית באמת הוא שמע את תמהיל השפות. שתי השפות, לדעתי, הנושא של הכפילות, ואחר כך קודש הקודשים שלו, המראה, קשור בהחלט לעובדה שהוא נולד וחי את הילדות שלו המוקדמת בשתי שפות. והשאלה הזאת, החיפוש העצמי של אותה זהות עצמית, תמשיך כל הזמן, בגלל שאתה לא יודע בדיוק איפה אתה נמצא. יש לך שני שדרים שונים. איזה תחביר הוא המולדת שלך. בדיוק. עכשיו, את הספרים הראשונים הוא דווקא קורא באנגלית, כן? קורא באנגלית, ספרים שאימו קוראת לו, בהתחלה, כשהוא קטן מאוד, כן? כי הוא כבר מתחיל לקרוא בגיל 4-5. בגיל 6-7 הוא כבר כותב, כן? מפרסם בגיל 9 את התרגום של אוסקר ויילד. כן, איפה הוא מפרסם לנסיך הקטן באל פאיס. וכמובן כולם חושבים שמדובר בחורחה בורכס, האב, כן? גיז'רמו, אביו, שהיה אגב כותב מסות, כותב מחזאות, מתרגם, פיג'ראלד, קיטס, ואדם שבעצם, אני חושבת ששם אנחנו צריכים לחפש הרבה מחייו של בורכס, שהתמחה בלהרוס את כתביו. ומכיוון שהוא משמיד את כל מה שהוא כותב, זה לא בדיוק החוסן הגדול ביותר מבחינת ביטחון העצמי לבורכס כנער, ובמיוחד שהוא רואה את אביו הולך ומתעוור, כמו הסבתא, כמו האבא של הסבתא, זה הרי במשפחה, ואז זה כמובן בא ומתווה דרך מסוימת של כתיבה ושל הוויה. אז בואו באמת נרחיב לרגע בעניין לא ממש רפואי, כי זה יותר מאשר רפואי, זה כמעט מיסטי, אפשר להגיד במובנים מסוימים, קיומי. הידיעה המאוד בסיסית הזו, כבר כשאתה ילד קטן, ששרשרת העיוורון לא פוסחת על הדורות הזכריים במשפחה, והנה הסבא מתעוור, האבא, ואתה יודע שאתה הבא בתור, ובעצם חלון הוויז'ואל שלך הולך ונסגר, ואתה יודע שזה מגיע, כמו שאתה יודע שהמוות מגיע בעצם.
מה זה עושה לבורכס, הידיעה המתקרבת של אי הידיעה הסופית הזו, שאוטוטו הולך להתעבר? כן. תראה, הוא נהג לומר שברגע שהוא התחיל לראות, הוא התחיל להתעבר. כן, זה אחד המשפטים החוזרים שלו ברעיונות למיניהם. וזה באמת, הנסיעה שלהם הראשונה, למשל, לאירופה, כשהוא ילד בן 15, נסיעה שהייתה חשובה במיוחד בחייו, משום שבין 15 לגיל 20 חי בז'נב. אני חושב שזה גם נסיעה לצורך טיפולים רפואיים של האבא. הם עוברים לז'נבה. בדיוק. ומאוחר יותר, גם הנסיעה השנייה, שנה לאחר מכך בערך, זה גם כן ממש לניתוח נוסף של האבא. אז כך שהוא חי את זה כל פעם מקרוב. אבל אני חושבת שעד גיל בערך 30 ומשהו, הוא מתפקד, הוא עושה את כל הדברים כאילו העיוורון לא עומד להגיע. אבל כבר הניתוח הראשון הוא בגיל 27-28, כן? 8 ניתוחים, הסך הכל. והראייה הזאת, קוצר הראייה, כן? המיופיה שמאפיינת את התהליך הזה, בוודאי גורמת לעבור ממה שהיה בהתחלה ריאליזם, אל ריאליזם שהוא לא בדיוק פנטסטי, אבל זו ספרות פנטסטית בכל זאת. כן, תראה, אנחנו גם ננסה להבין בדיוק את צורת הכתיבה הזו שמאפיינת הרבה מאוד כותבים דרום-אמריקנים, וככה יקטע שורש שם בריאליזם ההיסטרי, המיסטי הזה, אני לא יודע אפילו מה להגיד. לא, זה לא אותו דבר אצל הסופרים האחרים. אבל אנחנו ננסה להסביר את קווי המתאר שלו יותר מאוחר. אז הידיעה הזו בעצם היא, מצד אחד הייתה יכולה לטעת בבן אדם איזו אוזלת יד בסיסית, הרי כולנו חיים עם תודעת הקץ, אבל יש פה איזו כפילות של קץ בעצם אצל בורכס, כן? אולי אפילו יותר מאשר כפילות, משום שזה דבר ודאי שהולך, הוא יודע שהדבר הזה יקרה לו, והוא חושב עליו, כן? איפה היית אומרת זה בא לידי ביטוי בהחלטות שהוא עושה, באיזושהי אופני חשיבה? הייתי אומרת שזה מתחיל אפילו לפני שהוא יודע שהוא יהיה בורכס, כן? כיוון שהחורחי הקטן הזה, שאגב זה היה השם שאמא שלו קראה לו כשהייתי שם ב-74 אצלם בבית, הוא היה חורחי בן 76, בשנת 75. והוא היה תמיד הבן הקטן של האמא הזאת. זאת אומרת שכבר מקטנותו נוצר קשר מסוים עם, לא הייתי רוצה להשתמש במילה, אבל אני חייבת לומר את המילה סירוס, שבא מצד האמא. והיא פשוט מכתיבה לו פחות או יותר את החיים, בעיקר אחרי 38, אחרי שהאבא נפטר. זאת אומרת, דמות האב גם ככה הייתה כל פעם הולכת ודועכת בגלל העיוורון, בגלל ההרס העצמי שלו, כן? ואז פתאום יש אמא עם המון המון עוצמה. מתי יהיה אפשר לדבר על בן אדם, ככה שעה, 50 דקות, מבלי להזכיר את אמא שלו? אז באמת אי אפשר. אצלו זה ממש סיפור, סיפור ארוך, כן? כן, אז אולי קצת נכיר את אמא בורכס. לי לא היה מותר להתחיל את השיחות שלי איתו, אלא אם כן נכנסתי לחדר השינה שלה, שבה הייתה שוכבת. היא רק הייתה בת 99 אז, ונעה לעבר 100. כשהיא מבקשת מדי בוקר בבוקרו שיפסיקו כבר, ניתנו את הכרטיס חזור, כן? אז בעצם היה ריטואלים של כניסה. היה מאוד נעים להסתכל על האישה הזאת שהייתה שברירית ונחמדה כל כך. בשבילי היא הייתה ארגנטינה. הוא היה כמובן העולם, אבל היא הייתה ארגנטינה. ולעולם לא הצלחתי להבין איך אותה אחת שם ששוכבת, היא הצליחה יפה כל כך להכתיב לו את הדרך. איך היא הצליחה אפילו סיפור האהבה היחיד שהיה לו באמת, אלסה קאנט או פילוסופית, אנרכיסטית. פשוט הצליחה לגמור את הסיפור הזה בזה שהיא התערבה כל הזמן. אז מה פירוש ההתערבות הזו? כפי שאמרתי, יש לו, הוא צריך, מה שלא עשה האבא, הייתה אומרת ליאונורה בורכס, יעשה הבן. והוא יהיה לסופר גדול. זהו, הוא צריך להשקיע את זמנו בכתיבה, בעשייה ספרותית. ולכן זה גם מתקשר למה שאת אמרת בהתחלה, היא מחווה את דעתה בתחילת הדרך ואומרת, זו איננה ספרות, או משהו בסגנון הזה. כן, זה בין לבין, כן? ניתן לו, זו התבטאות ראשונית, כן? שלו, בעיקר פייר בנאר כותב אדון קישוט.
אולי ככה נתעכב רגע על גיל 15 עד 19, ככה של בורכס. לפני שנגיע ל-15-16, משום שזה כל כך חשוב, זה לדעתי הכניסה לגן העדן. כניסה לגן העדן של ילד שעולמו הוא הספרייה. כן? זה היכל הקודש. ספרייה של האבא. שם הוא לומד ריגושים, שם הוא לומד חושים, שם הוא לומד טעמים, טמפרטורות. במילים אחרות, לא סתם כל מה שעבר בחייו של בורכס עבר קודם דרך הספרים, ורק אחר כך קיבל איזושהי צורה בחיים. אבל אם הוא לא טעם את זה בספר, הוא לא עבר את זה אחר כך. כן, ואז הספרייה בצורה כזו או אחרת תחזור גם בסיפורים שלו, אני זוכר לפחות סיפור אחד מאוד מאוד מרשים שהוא כמעט טרגי במובן הזה של מה זה בכלל ספר או יחס המילה לאדם, גם נגיע לזה, כן. אבל נגיע ככה לגיל, נקרא לזה, הבגרות, שזה מעניין, זה שנות המלחמה הגדולה, מלחמת העולם הראשונה, ומעניין שדווקא בשנים הללו הם באירופה המשפחה, הם לא רחוקים, זה לא בואנוס איירס עכשיו אלא אירופה. בצורה הכי אירונית הם יוצאים לטיול להכיר מדינות חדשות. שלבות ומתפתחות מבחינה לאומית. 1914 הייתה השנה הנכונה לבחור אותה. זהו, והם מגיעים באמת לז'נב, הם בוחרים שם את הקולג' ז'אן קלוון, שבו הוא לומד עם אחותו, שהופכת להיות מאוחר יותר צעירת, מאוד מאוד מוכשרת, נורה. ובורכס שם פשוט בא בקשר עם שפות אחרות, נכון? ושוב עם טמפרטורות אחרות. אני חוזרת על המילה טמפרטורה, כי בשבילי היא אחד אולי הדברים החשובים ביותר שאני מרגישה ברגישות של אותו אדם. טוב, את יודעת שאין כמעט שיר גוספל ראוי לשמו שלא מזכיר את השורה I'm going where the climate suits my clothes. החשיבות הזו שבעצם תורת האקלים בעצם, שאתה בן גם של המקום הגיאוגרפי על סך הנתונים האקלימיים שלו. כן. והוא יוצר את המהות שלך. נכון, ונכון, ובעיקר זה בא מהבית שיש בין 5 משרתות כושיות, שהטמפרטורה שלהן בטוח שונה בספרדית הספציפית שלהן, מהאנגלית שדוברה אצלם בבית על ידי האימא, משום שהאימא לא הייתה בעצם דוברת אנגלית מלידתה, כן? היא לומדת את זה דרך הסבתא של בורכס, כן? אותה פני הסלם שמגיעה, וברגע שהיא מאמצת את האנגלית, האנגלית מאמצת אותה, זה הופך להיות סיפור אהבה גדול, גם היא מתרגמת המון, וכך שזה מה שהוא שמע בבית. אז כבר השפות עצמן אין להן אותה טמפרטורה. כן, נכון? ומעניין שהעיסוק בתרגום של דור ההורים. של האבא, של האימא, וגם של בורכס מיד. כן. בורכס נהג תמיד לומר שהוא קורא את סרוונטס, את הקיחוט, את דון קישוט, בין 8-9, כמובן בתרגומו לאנגלית, כמו שהוא קרא את אלף לילה ולילה בתרגומו של ברטון, וכשהוא סוף סוף קורא את זה בספרדית, אז הוא אומר, איזה תרגום איום ונורא. אז באמת הכל היה... המקור לא ראוי. זהו, היה... יופי, אז אם הזכרת את ספרד, זמן טוב להתעכב, באמת, על גישושים, נקרא לזה ראשונים או לא, אבל כל פנים ראשוניים, עם תנועות ספרותיות, אני מתכוון לאולטרס, תנועת אוונגרד שמתקיימת בספרד. אולי תארי לנו את טיבה ואת טיב הקשר של בורכס עם אנשי אולטרה. כן. אז... אני אזכיר רק שלפני שהוא מגיע באמת לספרד, זו הייתה שנת המעבר בין ז'נב, חזרה הביתה אל בואנוס איירס היקרה, כן? מבואנוס איירס קרידו שלהם, שהיה מאוד מאוד יקר לכולם שם. אז מי שרואה את המפה, בדרך יש את האי האיברי, ואז הוא עוצר בספרד. בדיוק, הם עוסקים בהתחלה מיורקה, בגלל מזג האוויר הנחמד, אחר כך סביז'ה, ואחר כך מדריד. ובמדריד הוא מכיר את הדמות שהופכת להיות דמות קדושה בחייו, כמעט. יש לו כמה, 2-3 דמויות כאלה בחיים, שהוא מעריץ אותם ושהם בשבילו המאסטרו, כן? בורכס הגדול, כך התייחס אליהם, רפאל קנסינו סאסנס, שהוא בעצם יוצר אותה תנועה אולטראיסטית, ספרדית, שעוסקת בעיקר, בוא נגיד, מה שאכפת לה, מה שחשוב לה, זה המטאפורות. השימוש במטאפורות, הורדת הסמלים למיניהם, ובעיקר המטאפורה בשירה. אני רק רוצה להזכיר
רפאל קנסינו סאסן, במהלך הלימודים שלו להיות כומר, מגלה ברשימות של האינקוויזיציה, של השכונה, של הבית שלו, את השם של המשפחה שלו, ואז הוא ממר את דתו, מתחיל ללמוד עברית, אפילו ברית מילה הוא עושה בגיל מבוגר, והבית של אותו רפאל קנסינו סאסן, שהיה ספרייה כל כולה, אדם שלא היה אכפת לו לא מכסף ולא מתהילה, אדם שתרגם את התרגום הראשון של אלף לילה ולילה לספרדית, הופך להיות בעצם המורה הדרך שלו, וכל הקשר שלו ליהדות אחר כך קשור במפגש הזה עם רפאל קנסינו סאסן. כשהוא פגש אותו הוא כבר חזר ליהדות או שהוא ליווה אותו בתהליכי חזרה? הוא כבר חזר, הוא היה כותב בספרדית אמנם, אבל באותיות כל כך לולייניות, שאם אתה קורא אותם, נדמה לך שזה עברית. זה משהו יוצא מן הכלל. הייתה תערוכה מצוינת של בורכס בבואנוס איירס, בסנטרו דה קולטורה קונטמפורניה בברצלונה לפני 4 שנים, ואתה קורא את הכתבים האלה של קנסינו סאסן, ואתה לא מאמין, אני באמת הגעתי למה שכתוב וחשבתי שאני עומדת לראות עברית. כך שאותו רפאל קנסינו סאסן הופך לדמות החשובה, ואיתו הוא מתכתב במשך שנים מאוד מאוד ארוכות. את מי הוא עוד מכיר שם? זה בעצם הדמות העיקרית שלו, כן? אבל הם היו, מה שבורכס מדבר עליו המון זה על המפגשים שלהם, המפגשים בבתי הקפה של מדריד, שבת בערב, והמין ההפנינג הזה שהיה קורה שם. מה האוונגרד בתפיסה הספרותית המטאפורית הזו, רק כדי שנבין? מה בדיוק הם מובילים? איזה מהלך ספרותי זה? זה פעם ראשונה, הם מקדימים את הדדאיסטים, כן? פעם ראשונה שאתה בא ולא קורא לדבר בשמו, אלא קורא לו באמצעות מטאפורה מצוינת. זאת אומרת, מנתק אותו בעצם מהמסומן, או מהמשמעות, כן? נקרא לזה... עד אז היוצר הרומנטי בעיקר היה בא ומשתמש בהמון שמות תואר כדי ליצור דבר מסוים. ואז הוא פשוט בא ובמילה אחת, מטאפורית, יוצר את כל המשמעות. והשפה היא יותר לקונית, כן? וזה בעצם מה שמצא חן בעיניו. איזו דוגמה אפילו, כך רק שנבין טיב של כתיבה כזו, של תיאור כזה, אולי אפילו ניקח מתוך איזה... אז בוא נגיד לך, למשל, בורכס בהשפעה, נגיד הנורדית, האנגלית שלו, הרי הופך להיות לחוקר הספרויות הנורדיות, כן? המומחיות של בורכס בתור חוקר זה ספריות נורדיות, ספריות סקנדינביה, בעיקר האיסלנדית, ובעיקר האיסלנדית של המאה הראשונה לספירה. ממש סיפור בורכסיאני, כן? אבל אני מציינת את זה... זאת אומרת, הסאגות, הארוכות כן. אז זהו. חורקות השיניים. בדיוק. אז זהו, שיח המחקר, כך הוא קורא לעצמו, למשל, כשאדם חוקר ספרות, אז הוא אומר, שיח המחקר. בזה הוא כבר מראה לך במטאפורה אחת, איך אתה הולך, שזה אפשר להגיד מושג שכבר הפך להיות, כן, כל כך, אולי היום מחזירים אותו לאיזה מובן סימבולי על שיח המחקר, אבל יש פה, מתכוונת לאיזשהו דיוק ורידוד, וכמו שאת אמרת, מינימליזם. בדיוק, בדיוק. בעיקר בשירים הראשונים שלו אפשר לראות את זה בצורה מאוד מאוד חזקה, כשהוא בא ומלטף אותה, את בואנוס איירס, כשהוא חוזר בגיל 21, הוא צעיר מאוד, אז 21-22, להט של בואנוס איירס, שמלא במין ארגנטיניסמים כל כך חזקים, שהמתרגם שלו לצרפתית לא הסכים אף פעם לתרגם למשל יצירה כזאת. אבל מילה אחת, שהייתה אפילו שאולה מתוך ההגה המקומי של אותם סכינאים, כן, שהיו בעצם דמויות שהוא הריץ, ולמה הוא הריץ אותם? כי קודם כל הם היו כל כך שונים ממנו, הוא פחד מהם, פחד מוות, היה מסתכל תמיד מהחלון ורואה אותם בפינות הרחוב. והייתי פה רוצה להביא למשל את המילה הנמר. אחד הספרים האחרונים של בורכס, זהב, הנמרים, בא ומקדיש את עצמו לכל המדור הזה של הפלינוס, כן, הנמרים, הפנתרים, החתולים.
הנמר לא בתור מטאפורה או סמל, מטאפורה לאלימות, אלא לכל היצרים שלנו. אז אנחנו ממש מתקרבים ככה בהיסטוריה לשנת 1921, שזה כבר מסתכלים מערבה ורואים בעצם את חופי אמריקה, לשם מועדות הפנים בחזרה. לכבוד הנסיעה הזו, נשתה כוס מים, לרוויה. זהו, יחד איתו. יפה, תרפ"א, בורכס חוזר לאמריקה. מה הוא מחפש שם? מה בעצם מטרת הנסיעה הזו עכשיו? חוזרים הביתה. חוזרים הביתה. מהבחינה הזו הוא מיצה, למד, התעין עצמו באסכולות האירופאיות, בכל מה שקורה בין מלחמות העולם שם, מבחינה ספרותית. בוא נגיד שאם בין 70 משהו היה ילד מגודל, אז עכשיו הוא רק בן 20, כן? אז הוא מיצה לא מיצה, אני לא יודעת, אבל הוא רכש שם אין סוף דברים. הוא כמובן באמצעות הקומדיה האלוהית, בקריאה מדוקדקת מאוד של דנטה, לומד איטלקית באופן פסיבי, לומד לטינית, כדי ליצור קשר דווקא עם היהודי המומר האחר במרכאות. עם... הנגר מנצרת? לא, עם שפינוזה. עם שפינוזה. כן, שהוא מעריץ גדול שלו. האחר. שפינוזה פשוט... את זוכרת שבן גוריון אמר, אחינו אתה, אחינו אתה, אחינו אתה. אז הוא פשוט אמר לעצמו עם שפינוזה, שגם כמוני דבר ספרדית, והיו לו כל מיני שורשים שונים, וגדל במקום אחר לגמרי באמסטרדם, והיה מנודה ומוחרם וכך הלאה. והוא דיבר וכתב בלטינית והתכתב עם גדולי הפילוסופים של אותה תקופה, אז גם אני אעשה את זה כדי להתכתב עם פילוסופים למעניין. אז יש לו את הלטינית, הוא לומד עם איינריך היינה, עם השירה שלו. את הגרמנית בעצם מבעד לספרות הוא לומד את העולם, כן? אז זה הוא עשה עם בית הספר ועם עצמו. האבות של פרשות אהבה עם בית הספר ופרשות אהבה עם עצמו. כשהוא חוזר, הוא חוזר משום שההורים מחזירים אותו, משום שהוא לא יודע לעשות אחרת, כן? הוא חוזר, הם לוקחים את האונייה הגדולה מאריה אוכניה, ומגיעים, לוקחים זמן. בכלל, היה להם זמן. קודם כל הם הלכו ועשו תיירות באיטליה בתקופת המלחמה, מלחמת העולם הראשונה. אחר כך הם שוהים להם שנה בספרד. אחר כך הם לוקחים אונייה ולאט לאט חוזרים הביתה. זאת אומרת, הם אנשים שתפיסת הזמן שלהם היא מאוד שונה מאלה שעבדו שם בבונוס איירס. טוב, זה גם אסור לשכוח, זה... בוא נאמר, לפחות הגברים... של אצילים, לא היו להם כספים. בורכס עד סוף ימיו היה אדם לא עשיר. כן? כשהוא כבר היה עם שם עולמי יוצא מן הכלל, כשפגשתי אותו, הוא חי ב-70 מטר מרובע. זה מה שהיה שם, הסלון הגדול ועוד 2 חדרים. עכשיו, בחזרה ביבשת, כן? הדרומית, האמריקנית, היינו ארגנטינה. כן. שם כבר באמת גם יש איזושהי דיפרנציאציה של העיסוק הספרותי שלו. זאת אומרת, בעוד ההשפעות האירופיות נותנות את השפעתן, הוא לא סגור ומחויב להן, והוא יוצר בעצם, כפי שאת אמרת, איזה משהו משל עצמו שם. כן, קרו 2 דברים בנוסף. הוא בכל זאת בחור צעיר, הוא הופך להיות לאיש שמאל. לפני שהוא מגיע, כן, לארגנטינה, הוא כותב 2 ספרים, שהוא גם הוא הורס אותם, משמיד אותם, פשוט ערב הנסיעה שלהם חזרה לדרום אמריקה, שורף אותם, כן? ההמנונים האדומים. שורף אותם, מדוע? קפריזה? קפריזה בדרך האב. מחכה מישהו, כמובן, הרבה מאוד דברים, בתחילת דרכו הוא מחכה. הוא שואל את עצמו, למי להיות דומה יותר? לסרמיינטו, ללוגונס? הוא שואל את עצמו, את מי מחכים? ושם זה כמובן קשור בחיפוש הזהות, שקשור באותן 2 זהויות מינימליות שהיו לו בתור ילד קטן. זה כל הכתיבה שלו, זה חיפוש זהות. כולל כליונה, כן? גם הכחדתה זה חיפוש. כן, כן, כן. פחות או יותר הוא מחסל אז את האנרכיסט האדום שהוא היה, כן? ומגיע לבונוס איירס מאוד מרוגש מיופייה. מגלה עיר שצמחה המון באותם שנים ספורות שהם לא היו.
ואז הוא מקדיש לה את הספר הראשון, שאגב הוא מוציא אותו לאור לבד, במימון משפחתי. 300 העותקים הראשונים של פלפור דה בונוס איירס, לעד בונוס איירס. אבל הספר הבא, למשל, קשור בעובדה כשהוא היה בספרד, הוא הבין שאפילו ספרדית זה לא ארגנטינאית. זה שני דברים לגמרי שונים. ואז הוא בא וכותב ספר כדי להראות לארגנטינאים דווקא שאנחנו לא ספרדים, שלא בכלל יחסו אותנו לשפה הזאת הספרדית, כן? והוא כותב ספר כל כך ארגנטינאי, שבו הוא משתמש כל הזמן במילון, שהוא עצמו לא מצליח להבין מה הוא כתב כמה שנים לאחר מכן. בואו נזכור שמבחינה משפחתית, על כל פנים, גנאולוגית, סבו קשור בגירוש הספרדים שם מהיבשת הזו, כן? או באיזושהי צורה. לא סבו, אלא ממש אחורנית כמה דורות. כן. לא מיידית ככה. לא מיידית, אז... בתחילת המאה ה-19. אוקיי, כן? תחילת המאה ה-19, כן. יפה. אז יש פה באמת גם את העניין של ההיסטורי, ניתוק הקשר בינינו לבין הספרדים. כן, אבל צריך לזכור שהספרד של אז הייתה ישנונית לגמרי, לא קרו שם דברים מאוד מאוד גדולים, בהשוואה לצרפת ובהשוואה לגרמניה ולאיטליה של אותה תקופה. אז אישה וספר לא בדיוק הלכו שם ביחד, הוא היה בשוק אחד גדול, כי בשוויץ היו נשים הולכות לתערוכות, לגלריות, קורות ספרים, נמצאות בספריות. וזה הוא לא מצא בכלל בספרד. היא אומרת, אשת מרקיס קורא 2 ספרים בחייה ותו לא. כן, אז הוא נורא היה מאוכזב מנשים בספרד, למשל, מספרד בתור מקום שקשור בתרבות. הוא שאל את עצמו, איפה כל אלה של תור הזהב, כן? אז אולי נתקדם ככה בשנים, לא יותר מדי, ככה שנות ה-30, וזה באמת שני דברים מעניינים קורים. קודם כל מבחינה... פוריות ביותר שלו, כן. אגב. גם עובד בשנים הללו כספרן, הנה עוד פעם. עדיין לא. עדיין לא מגיע להיות מתי בדיוק? מגיל 20 עד 30 הוא בעצם כותב, מתפרנס מג'ובים קטנטנים, תורם מאמרים לכל מיני כתבי עת, יוצר, מקים 4 כאלה, כותב על האנתולוגיה של סיפורים הארגנטינאים, כמעט מסוג פולקלור. לוקח אדם ענק אחר שמגיע, גם הוא אז מ7-8 שנים באירופה, מן הוויליאם בלק שלהם, קסול סולר, הצייר, שבא ומאייר לו את הספר הזה, הוא בעצם יוצר את השנים הפוריות ביותר שלו, בין גיל 20 לגיל 30. כן, זה גילו. עכשיו, אם אנחנו מתייחסים לשנים, אז סוף שנות ה-30 של המאה, לא שלו, כן, הוא, טוב, האמת שהוא די עוקב, כן, העבודה של הספרן שהזכרת כרגע בעצם, ערן, היא בעצם העבודה שקשורה באובדן האב. האב נעלם, ופשוט צריך ללכת לעבוד על אמת, פעם אחת וראשונה, בגיל 38. ולא עלינו, כי מה שהוא הולך לעשות זה לעבוד במקום כל כך מסכן ועלוב. אני כשהתחברתי כדי לכתוב את השיחות שלי עם בורכס, אני הייתי מגיעה לבכי פשוט משום שהאומללות שלה הייתה שם, שהוא היה מדבר עליה. מה אתה אומר? כל כך קשה להיות ספרן בארגנטינה, כשפרון עולה לשלטון. זו הייתה ספריית פרברים מסכנה, מיגל קנה. מי שעבד, היו שם 30 בורים של ממש שעבדו יחד איתו, שהם הכתיבו לו את קצב העבודה. היה מותר לו לקטלג 38 ספרים ביום ותו לא. זה נורא והיום, משום שהוא גמר את זה כמו בחצי שעה. והם היו אומרים לו, דספסיטו, לאט לאט, אפשר לעשות אחרת, כן? אז כמובן שהוא היה בורח אחרי שהוא היה גומר למרתף, ושם הוא היה כותב וקורא. שם בעצם נולדו הרבה מאוד דברים, שם נולד האלף, כן? אז העבודה הזאת הייתה אומללה משום שהוא היה פשוט צריך להקשיב לשיחות של אנשים שכל מה שעניין אותם זה היה רק מרוצי סוסים וכדורגל. ופתאום אתה רואה את בורכס יושב איתם, בן אדם כבר בשנות ה-40 לחייו, עם כל כך הרבה יצירה מאחוריו, שכאשר בא אחד מהחבר'ה שם ושואל אותו, בורכס, אני ראיתי באנציקלופדיה, יש עוד אחד שקוראים לו חורכה לואיס בורכס, וגם נולד כמוך
1899, אף אחד לא האמין שזה אותו אחד שעובד אצלם בספרייה, שזה אותו אחד. נו, הייתה לו זכות גדולה לראות בפשטותו שלו מצד אחד וגם להיות בתוך האנציקלופדיה. זה לא דבר שיש לבטל אותו מהבחינה, אולי זה טרגי, אבל בכל אופן זה מעניין. אבל דומה שהמשפחה הזו נמצאת ליד באמת אירועים כבירים. אמנם מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה מתקרבת עכשיו, כן, אז הם היו בז'נבה, ובעצם אלה השנים שבעולה, כן, מיודענו, פרון, חואן פרון, וזה מחזיר גם לעניין האזכור שלך על היותו איש שמאל. מה בעצם בורכס עושה ככלל? זה אומנם נמשך על פני הרבה מאוד שנים, אבל יחסו אל הדיקטטורה הפרונית, שגם מסיימת את עבודתו. תקופת המלחמה אין את פרון, נכון? תקופת המלחמה היא תקופה שבה הוא, אגב, בצורה מאוד פעילה, הוא יוצא כנגד מוסוליני, כנגד היטלר, במאמרים בעיתונות, כן? כותב מבוא למהי יהדות והיסטוריה יהודית של גרינברג. זאת אומרת, עושה דברים שלא היו עושים אחרים באותה תקופה, יוצא כנגד הפשיזם. אבל ברגע שמופיע אל פרימר טרבחדור, שם משפחה פרון, שם פרטי חואן, אז הוא פשוט, כל המשפחה. יש להם את זה מכאן, גץ לבו, הם לא סובלים את החיוך שלו. זה מתחיל מהחיוך שלו, ככה הם היו מדברים על זה, כאילו שזה היה משהו כל כך חשוב. אבל הם כמובן מתחילים בזה, ואחר כך כמובן בכל מה שהייתה דיקטטורה פרוניסטית, שהם לא יכולים היו לשאת את החיוך הזה, את החיוך של הדיקטטור. את החיוך ואת כל מה שנעשה במדינה, על פי המשפחה, אמא שלו הייתה כל הזמן, זאת אומרת, מין רוסס כזה, שזה בעצם הדמות הקשה ביותר כדיקטטור של המאה ה-19, עבור סוג מסוים של אצולה, אוליגרכיה ארגנטינאית. ומה זה לא יכולים לסבול? לאן זה מגיע מבחינה? לאן זה מגיע? טוב, זה גרם להם להרבה מאוד בעיות. בורכס שכבר היה ראש ארגון הסופרים, הסאדה, שהיה אגב המבצר הגדול ביותר כנגד הדיקטטורה הפרוניסטית באותה תקופה, מתחיל שתהיה לנו בעיות של עבודה. זאת אומרת, הוא הולך לתת הרצאה על סופיזם פרסי, יושב על ידו סוכן חשאי. באמת הוא נתן הרצאה על סופיזם פרסי? בורכס, ברגע שהולכת, אנחנו חוזרים לעיוורון, הולכת ונמעטת הראייה, העניין שלו הולך וגדל בכל מה שהוא הנסתר. מן הסתם. הבלתי נראה לעין. בדיוק. האמת שזה דבר... ושמתקשר לילד הקטן, שהיה יוצר חברויות עם הדמויות הבלתי נראות לעין של הספרים. מעניין. אולי אני אזכיר פה בן אדם אחר, במחילה, אבל באמת בין אותה תקופה, ממש בין, אולי הוא גדול ממנו באיזה 3-4 שנים, אלדוס הקסלי, באמת שכתב המון ספרים, את הכתיבה המיסטית שלו והדתית שלו, ההשוואתית, כן? הוא התחיל לכתוב עם התעברותו. נכון. ככל שהוא איבד יותר, זאת אומרת, היה איזו נחיצות ללכת ולעשות במרכאות את אותם טריפים, את אותם מסעות, דווקא עם התמעטות הראייה. כל עוד אנחנו מחזיקים בעיניים, אז יש איזושהי פסיביות נכפית עלינו, אנחנו מאושרים כמו אידיוטים ולא יודעים למה, אבל כשנלקחת... כשהמצרים שלנו הולכים והחושים שלנו מושכים אותנו למקומות שאצל העיוור הם איכשהו יוצרים את הקשר. וזה מחזק מה שאת אומרת גם את אותו ריאליזם פולקלוריסטי כזה שמאפיין את האזור הזה של הכתיבה. זוהי ספרות פנטסטית, זה לא הריאליזם המאגי של גרסיה מרקס או של רבים מסופרי היבשת הדרום-אמריקאית. זה סוג אחר, זה כמעט ריאליזם שבו אתה רואה איפשהו הוא בא ויוצר לך תחושה שהוא מכניס דמויות בדיוניות, יוצר חיים חדשים בדמויות מוכרות, מכניס את עצמו או את השותפים שלו לכתיבה, כמו ביו קסאריס הגדול שביניהם, ויוצר לנו מעין ערעור כל מה שנראה היה לנו כמובן מאליו, כן? דבנליזציה של הדברים, כן? והדבר הזה הוא מאפיין את בורכס משום זה לא תפיסת העולם של התרבות האינדיאנית המקומית, שאנחנו קוראים אצל חואן רולף או ורגז'וסה או... בערגה רבה, כן. זה משהו אחר לגמרי, כן? קודם כל הוא סופר עירוני, כן? ובונוס איירס היא הפיגורה הראשית שלו. הוא, כפי שאמרת, עוזר לכונן את המיתוס של העיר הזו. בהחלט.
בכתבה. יש לו ספר נהדר, לה פונדציון דה בואנוס איירס, יצירתה של העיר, ובאמת אתה הולך ומתרגש איתו ביחד. עכשיו, אימא שלו, אחותו, אימא שלו נמצאת במה שנקרא מעצר בית. אבל אחותו בבית סוהר, עם האחיין שלו, חודש שלם. זאת אומרת, הם כן סבלו. והאמת היא שכשהוא קיבל את מכתב הפיטורים, מהספרייה. מאותה ספרייה, כן. הוא באמת שמח. זה היה מין שחרור. פחות משהו אחד פירון עשה טוב. משהו השתחרר לו שם בלב. עכשיו, הזכרת אובייקט שהוא גם כן מיסטי לא פחות, או נניח שימושיו, או היחס שלנו אליו, הוא יכול להיות, והוא גם מעניין כי הוא מצוי בחייו ובכתיבתו, וזוהי האספקלריה, המראה, כן, ההשתקפות הזו. מה בדיוק המראה, וכמובן בן אדם שבשלב מסוים לא יכול לראות עצמו במראה. כן. המראה שהפחידה אותו פחד מוות בתור ילד קטן, הוא תמיד חשב שמישהו עומד לצאת מהמראה ומכל המקומות שנראים כמו מראה. ביצירה שלו היא לאו דווקא חייבת להיות מראה. הזיכרון שלנו הוא אוסף של מראות שבורות, כך הוא היה אומר, כן? לאו דווקא מראה, זה יכול להיות שיש, זה יכול להיות זכוכית, זה יכול להיות כל דבר שאנחנו משתקפים בו. וזה יכול להיות הספרות עצמה, האומנות עצמה, כהשתקפות של חברה של תרבות. המראה היא הכפילות, היא יכולה להיות דבר מפחיד ומפלצתי, כשישנה כפילויות אינסופיות שחוזרות על עצמן. אבל אני חושבת שבעיקר המראה, במובן הפסיכולוגי של המילה, שלב המראה אצל התינוק, נגיד, 7-8 חודשים. כאשר אתה בא ואתה מסתכל ורואה את הדמות ההיא במראה. בתחילה אתה לא יודע שמדובר בך, אחר כך אתה כבר יודע לזהות, אחר כך אתה מבין שהוא לא יכול לצאת מהמראה, ואחר כך אתה מתחיל לדבר, עובר מהגוף השלישי לאט לאט אל הגוף הראשון. המעבר הזה של מישהו אחר אל מי שאני, אכן אני, הזהות האישית שלי, בזה הוא עוסק כל החיים שלו. איך אני חוזר ונהיה אני ולא אותו לוגונס ולא אותו סופר אחר שאני מעריץ. כן. אגב, המראה היא מתחברת אצלו גם עם שני מוטיבים, שתי מטאפורות, האות, אות הכתיבה, והשושנה. אותה שושנה שגם לה הוא יקדיש ספר שירה, שושנה הריחנית, שהם מייצגים את ההבדל בין האובייקט עצמו לייצוג שלו. כן, שזה... שוב, כל הזמן ההשתקפויות האלה. כן, וגם על השושנה אפשר להגיד כל כך הרבה דברים באופן, בסימבוליקה המיסטית שלה, או אפילו רק הקבלית היהודית. נכון. כבר דיברנו על הקשר היהודי, נכון. אז לא נוסיף על זה יותר מדי, כן. אבל במחילה, 1955 קורים דברים מעניינים. גם פירון, כן, זז הצידה, מה שמיד מחזיר את הספרנות, כן? אבל לא סתם ספרן, הפעם מנהל של הספרייה. הודות לשתי פיות, אגב, שמלוות אותו. אלו? אחת שאיתה הוא מתחיל את דרום, את כתב העת דרום, ויקטוריה אוקמפו, והאחות סילבינה, שניסית אגב לאותו אדם שהוא כותב איתו ספרים. אבל אז זו גם השנה של ההתעברות הסופית, כלומר, הוא מאבד את ראייתו. פחות או יותר, 56-7, ההתעברות הסופית. אבל בשנת 55 היא אכן הלכה, עשתה פטיציה אצל האנשים של דרום, בפקולטה לספרות אנגלית שבה הוא כבר היה מלמד, בסאדה, באותו ארגון של הסופרים הארגנטינאים, וההחלטה נלקחת באחד, בורכס הופך להיות מנהל הספרייה הלאומית. הלאומית. לא ספרייה מקומית, לא לוקאלית. והוא אגב לא נכנס לתוכה, למרות שהוא ידע את זה 2-3 לפני כן, סיפרה לי האמא, היינו הולכים על יד הספרייה, מסתובבים מסביב לה, והוא לא העז להיכנס עד שהמינוי הפך רשמי. עוד אחת מהאמונות התפלות של בורכס, לא נכנסים פנימה עד שזה לא מותר באמת. זאת אומרת, שוב, ילד מאוד מאוד שברירי. אני לא יכולה שלא לדבר על זה משום דמות אחרת שבורכס מאוד הריץ, שהיה מסדוניו פרננדס,
שכן שלהם, שהוא היה מחכה רק לסופי השבוע לפגוש אותו. לימד את בורכס את השקט, לימד אותו לפטפט, לשמוע, נתן את הטון, יצר את חוקי המשחק ביניהם בשיחות, ותמיד היה אומר, מסדוניו זה לא הספרים שלו, מסדוניו זה השיחות איתו. האמיתי שבו הוא האיש ששוחחתי איתו. ככה אני מרגישה תמיד כשאני מדברת על בורכס, משום שמה שעולה מהספרים זה דבר אחד, האדם שהיה שם היה כל כך ילדותי, כל כך עם נכויות רגשיות חשובות, כל כך שברירי, שאם לא היו באים ועוזרים לו, כמו האמא, הוא לא היה מסוגל להיכנס לתוך הספרייה. כן, זה פשוט לחשוב על אדם בן 56, שלא יכול לעשות את הצעד הזה לבד. ושיש לו אימא שעדיין... שהייתה בשנות ה-70, כן? כן, שעוד מכוונת אותו. ואגב, מה קרה לבורכס אחרי שהיא הלכה לעולמה? שהוא כבר בגיל מאוד מבוגר. הוא היה, זה ב-75, ביולי. זאת אומרת, הוא היה בן 76, כן? הוא היה בן 76. זה אז בדיוק שאני חוזרת מברזיל מהעבודות שלי שם, ואז אני בעצם מעבירה איתו את אותם חודשים יומיומית, אחר הצהריים. יתמותו הטריה? אצלו, בהחלט. זה התחיל בריאיון, וזה המשיך בהוראת השפה העברית. זה מה שהוא רצה בעצם שאני אלמד אותו עברית. עברית הוא לא במיוחד למד, אני למדתי הרבה מאוד דברים אחרים, אבל הבית נשאר ריק בצורה יוצאת מן הכלל, וכמובן שהיה צריך לבוא ולאייש אותו בכל מיני דמויות, ואם אפשר, בדמויות צעירות שיכולות לבוא ולתת עזרה, מה טוב. אז הוא גם כותב ספרים עם נשים, והוא לאט לאט מתחיל לקבל את מריה קודמה, שהופכת רק בסוף חייו, באופן רשמי, רק בחודשיים האחרונים לחייו. לאשתו. כן, כן. בגיל כל כך מאוחר הוא יכול היה להבין פתאום, או שהוא הבין את זה לאורך כל הדרך, את המקום הדומיננטי של האימא בעצם, את היותה, מה שנקרא main highway, כן? זה הדרך היחידה להגיע לאיזשהו מקום. היא זו שאילצה אותו להתחתן את הנישואים הראשונים שלו. כן, ב-67, נורה, האחות והאימא מחליטות שעכשיו בורכס צריך להתחתן. אז זהו, אז מחתנים אותו לשם, בורח מהחתונה, ועושה כל מיני דברים מצחיקים. לפחות את החתונה השנייה היא כבר לא הייתה בסביבה כדי להיות מתחת החופה. רחל עוזיאל, תודה רבה רבה. באמת, היה מאוד נעים.